גת. בוקר טוב. בוקר טוב, שמי רועי, ואני גר בקריית גת. כשאבא העיר אותי בבוקר, ידעתי שהיום יהיה יום מיוחד. אז מיהרתי לשתות ולאכול ולרוץ לגן. כשהגעתי, שושי הגננת אמרה שמסביב לגן יש לכלוך וצריך לנקות אותו. אז יצאנו לנקות את הסביבה. את הלכלוך נמחזר ונעשה ממנו פרח. התחלקנו לקבוצות, ויחד הצלחנו לסחוב מוטות שאי אפשר לסחוב לבד. בוא תשמש אותנו לגבעול של הפרח. עוד אבן, יופי. גזרנו, ציירנו. ידעתם שאפשר לעשות פרחים מכפפות? כיוון שאנחנו אוהבים את העיר שלנו, הכנו מבצק את סמל העיר. לא. אתם יודעים שקריית גת היא בירת חבל לכיש, ובאים אליה מכל המושבים והקיבוצים בסביבה. את הפרח נתנו לעירייה ולמחלקת החינוך שדואגת לנו לגנים יפים כל השנה. באהבה, מילדי גני יפתח.